מה החשיבות של חזרות בלימוד ואיך לעשות חזרות באופן יעיל? בעל התניא בהלכות תלמוד תורה שלו יש לו חידוש שאסור לשכוח. כל מה שלמדת אסור לך לשכוח, ולכן אתה חייב לחזור ולחזור ולחזור ולא לשכוח. מה שלא למדת לא למדת, אבל מה שלמדת אתה חייב לחזור עד שאתה לא שוכח. אז איך אני, אתה חוזר חוזר, זוכר, לומד דבר חדש. חוזר חוזר על הדבר החדש, דבר ראשון, זוכר, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר. עד שאני מגיע לשלב שכשאני חוזר על כל מה שאני יודע, אני כבר מתחיל לשכוח מה שהיה בהתחלה. יוצא שכל הזמן אני חוזר וחוזר ולא לומד דבר חדש, אלא אם כן, בכל זאת אני זוכר, לומד איזה דבר קטן. אז אני לא אדע הרבה. נכון. הוא מביא ירושלמי שהיו המוראים שידעו רק מסכת אחת. כי לא היה להם זיכרון מפותח, אז היו עושים הרבה חזרות. מאיפה הוא לומד את זה? פן יסור מלבבך. אסור לסור, שיסור מלבבך. באמת הגמרא אולי גברה עליו משנתו. הוא לא זוכר כי הוא זקן, כי הוא חולה. לא קשה. עד שישב ויסירה מליבו. בכוונה אני לא רוצה לזכור. טוב, זה כולם מבינים. למדתי דברים, אני עובד על עצמי לשכוח. אבל הוא מחדש שאם אני לא עושה חזרות, זה כאילו אני מחליט להסיר אותם מליבי, כי זה טבע האנושי, לשכוח דברים. אם אתה לא חוזר, ברור שתשכח. כמובן, זו שיטה מאוד תובנית, מאוד מלחיצה, ואחרונים חלקו עליו. וגם ישיבות חב"ד, אני לא מכיר, אבל לא נראה שלומדים ככה. הם אומרים לא. אין איסור עצמי לשכוח דברי תורה, אלא זה גדר של הלימוד. ללמוד זה ללמוד ולא לשכוח. ללמוד ולשכוח, זה לא נקרא ללמוד. מה זה נקרא? לשמוע דברי תורה, להתמלא, אהבת השם, אבל זה לא נקרא ללמוד. ללמוד זה ללמוד ולא לשכוח. כלומר, אתה צריך, אפשר לקבל מגמר הברכות, אתה צריך ללמוד בצורה כזאת שאתה לא שוכח. אבל אם לא למדת בצורה כזאת ושכחת, אז לא למדת, אז לא למדת כל כך טוב. זה חקירה. האם יש מצווה ללמוד, או יש מצווה לדעת? מה נפקא מינה? אם יש מצווה ללמוד ולא מצווה לדעת, אני יכול כל החיים לחזור על משנה אחת, אז אני לומד כל החיים. אין בעיה. אבל אם יש מצווה לדעת, אני יודע כבר כל התורה כולה, מסכת יבמות סדיתת, מסכת חולין סדיתת. האם אני יכול ללמוד חוכמה יוונית? לא. שנאמר והגית בו יום ולילה, תחפש לך זמן שהוא לא יום ולא לילה. שכמובן אין, אז אתה לא יכול.
אלא אם כן אתה בשירותים או משהו כזה. אז יש מצווה לדעת ויש מצווה ללמוד. איפה כתוב בתורה יש מצווה ללמוד? בגיטה בו יום ולילה. צריך ללמוד, ללמוד, ללמוד כל רגע פנים. אמנם בגיטה בו יום ולילה זה לא כתוב בתורה, אבל זה מצטרף. ואיפה כתוב שיש מצווה לדעת? ושיננתם לבניך שהיא דברי תורה. שנונים בפיך שאם ישאלך אדם, אל תגמגם ותאמר, אלא תאמר. אני לא יכול לומר, אוי, לא זוכר, לא, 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 למדתי, למדתי ושכחתי. אתה חייב לדעת שכל שאלה ששואלים אותך, אתה עונה על המקום. טוב, נו, מי יכול לעמוד בזה? טוב, תשתדל. כמה שאתה יכול. כל אחד, לפי מדרגתו, תתאמץ לדעת. יוצא שיש מצווה ללמוד ומצווה לדעת. את המצווה ללמוד אני מקיים גם אם אני לומד ושוכח. אבל איפה כתוב הגמרא? אגרא לא זוכר. לא זוכר מה כתוב הגמרא, לא זוכר מה זה בגמרא. או מצאתי, דבה ועמוד בית בברכות. אגרא דפירקא, השכר של השיעור הגדול שנותן הרב לכל הקהל, באים לכבוד החג או משהו כזה, אגרא דפירקא, מהו אגרא דפירקא? שהוא בא. כל אגרא דפירקא, ריהתה, הוא רץ. או, רץ, יפה מאוד. רש"י, עיקר קיבול, שכר הבריות, הרצים לשמוע דרשה מפי חכם, ישכר המרוצה, שהרי רובם אינם מבינים להעמיד גרסה ולומר שמוע מפי רבן לאחר זמן שיקבלו שכר לימוד. זה לא לימוד שלם, רש"י ארוך. הוא לא מקבל שכר לימוד, הוא מקבל שכר מרוצה. למה לא שכר לימוד? כי הוא לא זוכר. הוא לא מבין, אינם מבינים להעמיד גרסה ולומר שמוע מפי רבן לאחר זמן שיקבלו שכר לימוד. כלומר, לימוד אמיתי זה לימוד שאתה זוכר. זה מה שאמרנו בהתחלה. זה גדר של הלימוד. ואם אני לא זוכר, ריהתה, רצתי, או איגרא דקלה, דוחקה, נדחקים כולם, או שבת שלפני הרגל שהכל נזבים לשמוע הלכות הרגל, איגרא דשמטת, סברה, שהוא יגיע וטורח ומחשב להבין טעמו של דבר, הסברה. אם כן, אנחנו מבינים מכך שאם אדם שוכח הוא לא עבר על איסור מדאורייתא, אבל כמה שהוא יכול הוא צריך ללמוד בצורה כזאת שלא ישכח, ולכן חזרות. היו גדולי ישראל, חזרו. 100 פעמים. חזון איש, גאון עולם, חזר 100 פעמים על הלימוד. מה הבעיה? זה משעמם. תלוי. הלכות תלמוד תורה, לרמב״ם פרק ב', שבת לומדים תורה עם הילדים או לא? הרי זה שבת, לא להציק. אומרת הגמרא, הרמב״ם מביא, חוזרים על הלימוד. כלומר, דבר חדש צריך לשבור את הראש. אבל דבר שהוא כבר יודע, הוא חוזר. הילד נהנה. ספר לי, אבא, את הסיפור הזה. כבר סיפרתי לך 20 פעם. ספר. כלומר, אפשר לעשות חזרה בצורה כזאת שאדם נהנה. איך? זה אישי. כמו שכל אדם
בישיבה, בונה לו שיטת לימוד שהוא נהנה, הוא בונה לו שיטת חזרות שהוא נהנה. הוא חוזר עם החברותה, הוא חוזר לבד, חוזר כל רבע שעה, כל שבוע, חוזר בכתיבה, חוזר בדיבור, חוזר בשירה. כשהייתי בישיבה, אני זוכר, היה אחד, היה שר את הגמרא. כל אחד, איך שהוא רוצה. כתיבה זה עוזר, טוב לסדר את הדברים. ראיתי גאונים, הוא לומד, כותב, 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 בלי סוף, במלא מחברות. אני בטוח שכל זה הוא כבר יודע, כותב, כותב. כל אחד נמצא לעצמו שיטה. וצריך לדעת, הזמן המוקדש לחזרה, הוא יורד באופן אקספוננציאלי. כלומר, ללמוד את הסוגיה, 6 שעות. חזרה, 1.5 שעות. חזרה הבאה, 20 דקות. חזרה הבאה, 2 דקות. חזרה הבאה, 10 שניות. בלי להיות גאון. כל אחד. אומרים על השח. לא, על הרוגצ'ובי, שהיו קוראים אותו לתורה, וצריך לברר, אשר בחר בנו נתן תורתו, מהמקום לשם, חזרה לכל הש"ס. אומנם הרוגצ'ובי גאון גוני עולמים, אבל זה נראה לי חריף. מה שנכון, השח, לפני שהיה כותב משהו, היה עובר מהר על כל הש"ס, לראות שזה לא נסתר מאף מקום בש"ס, אף על פי שזו לא באותה סוגיה, אלא בסוגיה אחרת. זה, אני מאמין. רוגצ'ובי זה נראה לי חריף. חצי דקה ללכת, חוזר על כל הש"ס. המלך תדע. יש פער מובנה בכל הישיבות שהרב אומר שהוא מתחיל משיעור לשיעור, מדף מקורות לדף מקורות. וגם אם אתה רוצה לחזור, אין לך זמן, אתה לוקח לך מלא זמן להבין, אז אתה לא גאון, אין לך זמן לחזור. אני לא יודע, זה לא נכון. אתה שומע שיעור, שעה. אני ידל, שיעור, על ידי הרם, שעה. אחר כך הייתי מסכם לי את כל השיעור. 4 שעות, לא להפסיד. טור אחד, מחברת הגמרא, טור שני, הפירושים שאומר על הגמרא. אחר כך הייתי חוזר על הדף, שעה, כמו שאמרתי, 15 דקות. אז זה היה תקוע לי בראש. הייתי הולך לאוטובוס, חוזר בראש. זה לא נכון שבישיבה אין זמן. יש זמן לחזור, אבל לא חייבים לרוץ. מה זה קשור לנושא שלנו? למה לא להתאבק במסכת אחת? מה זה קשור לנושא שלנו? לא מדברים פה עכשיו על חזרות. כל מסכת יש לה טעם אחר, ריח אחר, חשיבה אחרת, שיטה אחרת, נושא אחר. וצריך שאדם יטעם מן הכל. ויטמין A, ויטמין B, ויטמין C, ויטמין D. למה פה באוכל, הבנת את ההמשך, יש עוף, יש ירקות, יש זה, יש זה, והוא טורח ועמל. כל ארוחה, אותו דבר, כל הזמן. אל תתווכח, אתה נותן את העצה הזאת. אבל אתה לא יכול בדבר ארוחה, אתה צריך קצת מזה, קצת מזה. כמובן לא צריך להגזים. משמע שרבותינו היו אוכלים כל ארוחה, 2 מאכלים, מספיק. כי בתשעה באב, בערב תשעה באב, סעודה מפסקת, רק מאכל אחד, שלא יהיה כמו רגיל. זה לא אומר שכל ארוחה אותם 2 מאכלים, אבל כל ארוחה 2 מאכלים. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו, שכל אחד צריך לבנות לעצמו שיטה טובה
של חזרות בלימוד. לא, לא לשכוח. אחד אמר לגאון מווילנה, למדתי מסכת בעל פה, כדי שכשאני מחכה או משהו, אוכל. איזה מסכת? סוכה. אמר, כמה פעמים כתוב במסכת מיטיבי? כמה כתוב פעמים אביי? לא יודע. זה נקרא שאתה יודע בעל פה? טוב, אנחנו לא הגאון מווילנה, ולא תלמידי הגאון מווילנה. היה אחד שהגיע לווילנה. אחרי התפילה למד, שמע אחד שלומד בעל פה, כל הגמרא, כל הרש"י, כל התוספות, היה עיוור, לומד בעל פה, בעל פה. הקשיב, תיקן לו מילה. השני אמר שכוח, תודה רבה. הבין שזה התלמיד חכם. מה באת לפה? רציתי לפגוש את הגאון מווילנה. גאון מווילנה אין לו זמן לפגישות, אין לו זמן. אבל אני רואה שכבודו תלמיד חכם, אגלה לו סוד. כל יום שישי, הגאון בא למקווה. הוא יורד מן העגלה, 10 מטר עד המקווה. אז אפשר לפגוש אותו. פגשת הגאון מווילנה, אמר שלום הרב, יש לי 3 שאלות. טה-טה-טה. ענה טק-טק-טק. נכנס למקווה. הוא אומר, השאלה הראשונה, הבנתי מיד את התשובה. שאלה אחרת, לקח לי 10 שנים להבין את התשובה. השאלה השלישית, תשובה שלישית, כל החיים לא הצלחתי להבין את התשובה. אנחנו לא הגאון מווילנה. אף על פי שבעידן המודרני, כל הרבנים אותו דבר, פעם ראיתי איזה ספר, הוא אומר, אלי קרמר. מי זה אלי קרמר? הגאון מווילנה. זה שם משפחה שלו, קרמר, שם פרטי אליהו, אלי קרמר. חבר שלו מהסניף. נו באמת. אפשר להיות מטומטם, אבל יש גבולות. מטומטם. סיכום, לעשות חזרות בצורה שנעים. למה אתה אומר נעים, נעים, נעים? כל הזמן אנחנו אומרים, התורה צריכה מסירות נפש, מסירות נפש. לימוד תורה זה שונה. אין אדם לומד תורה, מקום שבו חפץ. אדם לומד תורה, מהו שהוא מתענג. אז עכשיו כל המצוות, לא אמרתי כל המצוות. היום אני לא מתענג בתפילין, אני מתענג בטלית קטן. אז אני בשני טלית קטן. לא שואלים אותך אם אתה מתענג או לא. אם אתה מתחבר או לא, אם אתה... אתה עושה. לעתיד לבוא. מצוות בטלות לעתיד לבוא. נתענג בכל המצוות. אבל אנחנו עוד לא לעתיד לבוא. אבל לימוד תורה זה יוצא דופן. גם עכשיו להתענג. עיין, מאמר, שהרב קוק, עדר היקר, עקבי הצאן, העונג והשמחה. וברוך השם, יש כל כך הרבה ספרים שאי אפשר לא להתענג. כמובן, זה לא אומר שלא צריך ללמוד בחריצות ובמאמץ, זה משהו אחר. אבל בצורה שהוא מתענג. הקדמת עגלי טל, שאדמו"ר מסוכותשוב. על ידי שאדם מתענג, הדברים חודרים לא רק לשכל, אלא בפנים, ללב וכולו, ואין השטן שולט. אדם שואל, יש לי זמן פנוי מה ללמוד? מה שליבך חפץ, תלמד. מה שליבו חפץ, הוא אוהב. הוא ממשיך, וכולו. שאלה הבאה. עוד שאלה קצרה. אני מרגיש שהלימוד בישיבה, איני מרגיש שהלימוד בישיבה מקדם אותי בשום בחינה. מוסרית, ידע, מה לעשות? תשובה. בגנזי הראייה, התקדמות בישיבה. מכתב לחתנו,
זה הרב קוק שאומר לו, אני לומד תורה, אני לא מרגיש שאני מתקדם. עונה לו הרב קוק, גם אני לא. נגמר הדיון. גם הוא לא מרגיש שהוא מתקדם. אז מה אם הוא לא מרגיש? אבל הוא מתקדם. אני לא מרגיש כשאני אוכל, זה נכנס לדם שלי. מזל, חצר אשפוז. אבל זה כן נכנס לדם. הוא מביא שם משל של הילד. מוטי, תאכל. בשביל מה? שתגדל, אתה רוצה לגדול? כן, אז תאכל. עומד מול הראי, אוכל. לא גדל. בסדר. לוקח זמן. ביום אחד הוא גדל. אז אם הוא לא מרגיש, אומר רב קוק, אתה תרגיש. אבל זה לא מיידי. לוקח זמן. הילד יגדל. האמא בטוחה שהוא יגדל. לכן היא קונה לו דובון שמגיע עד פה, שיהיה טוב גם לשנה הבאה. היא לא יודעת שממילא יאבד אותו בבית הספר, ושם יש הר של דובונים. אבל זה לא, לא מרגישים. אני מניח תפילין, לא מרגיש. כמעט מצווה לא מרגיש. מי שרוצה להרגיש, זה שוב, חזרנו למכשול של החוויה. שמתי דיברנו על זה? שכחתי. חוויה, להרגיש, להתחבר. אני יושב כל היום, 8 שעות על יד החולה, סבא שלי חולה, כבר 4 חודשים, אני לא מרגיש התעלות, אני מרגיש זיפט. אז מה אכפת לי מה אתה מרגיש? אבל אתה עושה מצווה. אשר קידשנו במצוותיו, זה מצווה גדולה וקשה, אז הוא לא מרגיש. יש איגרת. לתלמיד ישיבה, אולי של הסטייפלר. אני לא מרגיש שאני מתקדם. רגע. טוב, זו שאלה של כל תלמיד ישיבה. את מה עשית אתמול? למדתי גמרא דף ב'. ושלשום ידעת? לא. אז התקדמת. ומה עוד עשית? למדתי תוספות. וקודם לא ידעתי. ועכשיו אני יודע, כן. אז התקדמת. מה זה לא התקדמת? אתה כן מתקדם. כל שורה שאתה לומד, אתה מתקדם. אבל אני לא מרגיש. אז הוא לא מרגיש. אז מה? אי אפשר להיות כל כך שבוי לרגש. ואחר כך הוא אומר, אל תדאג, אל תדאג. בסוף, אתה כן תרגיש. סבלנות, סבלנות. כמו שאנחנו תמיד אומרים, the mills of God are grinding slowly, but are grinding fine. תרגום, תחנות הקדוש ברוך הוא, תוכנות לאט, אבל הן תוכנות דק דק. עד כאן ציטוט מהאמריקאים הארורים. לא, זה אנגלי, אני חושב. גם ארורים.